היי, אני אלי רינגר, אני ארכיטקט עסקי ושותף מייסד בחברת מודל Z. Design Thinking אומר שאנחנו צריכים לחבר שלושה ממדים ביחד. אחד, רלוונטיות. זה אומר, תעצב פתרונות שנוגעים בבעיות אמיתיות, שנוגעים באנשים. והם בעצם צריכים לקבל אמפתיה דרך הפתרון, בדרך הכי בלתי אמצעית. הצד השני זה היישומיות. יישומיות, בעיקרון אפשר לעשות כל דבר. אבל במקום לשרוף את הזמן בלהשקיע על מיזמים מטורפים שצורכים המון משאבים, אנחנו רוצים להתקדם בשלבים קטנים יותר ולנקוט בגישה שהיא פרוטוטייפינג, שאומרת, זה זמני, זה מכוער, אני לא חייב להתאהב בזה עכשיו, זה לא חייב להיות הדבר בהשקה. וכדאיות, שזה הממד האחרון, viability, אומר שזה יעשה שכל. השילוב של שלושתם, Design Thinking נוגע בו. יש משמעות אדירה לחלל עבודה, כי הוא צריך שיהיו לו בעיניי לפחות שלושה דברים. אחד, זה שהוא צריך לפנות את האנשים לחשיבה. הספייס צריך להיות בנוי לאפשר חשיבה. הדבר השני, זה השראות. ספייס שמאפשר לך לקבל השראות ממקומות שאתה לא מכיר אותם, ספייס שיכול להשתנות לפעמים, עוזר מאוד מאוד לחשיבה חדשנית ויצירתית. והדבר השלישי, אינטימיות. ספייס שמאפשר לך להכיל את הרעיונות שלך, את הדיאלוג שלך עם אחרים, מאוד מאוד תורם, גם כשהולכים לסדר גודל של צוותים גדולים יותר. וואו. סביבת העבודה של המחר היא everywhere, בתפיסה שלי. ו-everywhere לא חייב להיות רק במוחשיות הפיזית. זה אומר שאני יכול לעבוד מבית, אני יכול לעבוד מחלל וירטואלי, אני יכול לעבוד מחלל בתוך המשרדים הקלאסיים, ההדקוורטר או סניפים או מה שזה לא יהיה, ואני יכול לעבוד ממקומות אחרים, מאוטפוסטס, ממקומות של שותפים, ממקומות של אנשים שנמצאים באקוסיסטם שאני רוצה לדבר איתם. מה שזה מאפשר בנקודה האחרונה, וזה בעיניי המפתח לחלל העבודה של מחר, זה פרספקטיבות, זה points of view, נקודות מבט. אם אנחנו מגוונים מספיק נקודות מבט, אנחנו נקבל יצירתיות לצמיחה מכל הכיוונים האפשריים.